בשנת 2016 הגיעו אליי גם זיו רשף מנהל הגן ואלעד אזולאי מנהל אגף חדש בחברת כיוונים, והציגו לי רעיון. הרעיון אמר, בוא נבנה גן חיות אינטראקטיבי ראשון במדינת ישראל, גן שמייצר חוויה מאוד מאוד מיוחדת. ועם חלום גדול שהלכתי איתו לחולם הגדול שהוא ראש העיר הלך לחולם הגדול שהוא מורט מנדל, וככה הפרויקט יצא לדרך. באותם הזמנים הבנו שאם אנחנו רואים את עצמנו כגן חינוכי שרוצה להעביר מסרים של שמירת טבע ושמירה על בעלי החיים בבר, סיורים מודרכים כמו שעשינו אז בגן, או שלטים שאתה שם ברחבי הפארק לא מעבירים את המסר. אז חשבנו מה אנחנו יכולים לעשות כדי לשנות את זה. עלה הרעיון של לשלב דרך התנסותית, כי ברגע שאתה חווה את הדברים בעצמך, אז זה נשאר בך. בפרויקט היו הרבה מאוד קשיים. הראשון שבהם זה שלא נבנו גני חיות. זאת אומרת, לא היה ממי ללמוד איך בונים גן חיות. אין בארץ אדם או קבלן שבנה גן חיות. כל גני החיות שנבנו בארץ נבנו מתוך אנרציה של ניסוי וטעייה. פה במקרה הזה התכנון היה תכנון די מפורט, אפשר לומר. לקחנו אדריכל הולנדי שהוא גם זואולוג, והוא עזר לנו לפתח את הקונספט המרחבי של הגן הזה, שבו בעצם אתה נכנס לאיזשהו סוג של טיול בשטח שהוא מדמה אזורים טבעיים. גן חיות עם הרבה שילובים של אלמנטים שכמעט לא רואים אותם בארץ ובעולם, זה בריכות מים, שילוב עם עצים, שילוב עם סככות, שילוב עם זכוכיות, שילוב עם חשמל, לשמור שהחיה לא תצא מהמתחם שלה. פה ידענו מראש שהוא האתגר, הוא גדול מאוד. היה רעיון פנטסטי של אנשי שטח, היה אדריכל הולנדי, שאמר, אני יודע לשים לכם את הרעיונות על הנייר, ואז היה צריך בעצם לעשות את החיבור כדי לפתוח את הדלת, שזה בעצם חוויית המבקר. חוויית המבקר זה מכלול מאוד מאוד רחב של מפגשים, מפגש של משחק, מפגש של תנועה, מפגש של אכילה, מפגש של למידה. הכוח שלנו הוא בלהצליח לעשות מיפוי מאוד מאוד ברור של כל המפגשים האלה, שבסוף הלקוח שקנה כרטיס כניסה יוצא מפה ואומר, וואו, לא הייתי במקום כזה, אני רוצה לחזור לפה. מראש הגדרנו שזה גן מדברי, כי מה לעשות, אנחנו נמצאים באזור מדברי, ולא רצינו להביא לפה בעלי חיים שהם לא מותאמי סביבה. יצרנו סביבת מחיה שהיא כמה שיותר מדמה את הסביבה הטבעית של אותם בעלי החיים. אנחנו מדברים על חינוך לאהבת החי, אתה לא יכול לשים דברים שהם לא מותאמים לסביבה. היה צורך לייצר תפאורה למקום, הרי מדובר בנגב, היינו צריכים לייצר סלעים שהם סלעים מלאכותיים. מספר החברות שעושות את זה בארץ לא קיים, מספר החברות שעושות את זה בעולם הוא מצומצם. הצוות שלנו מצא אדם שיודע לעשות את זה מחוץ לארץ. בנינו פה, אפשר להגיד, את המתקן הכי גדול בארץ, ואפילו אחד הגדולים בעולם, של סלעים מלאכותיים, שמגיעים לסדרי גודל של 9 עד 10 מטר גובה. תדמיינו שאתם נכנסים לתמנה, ואתם רואים את הערים שמסביב, בגוונים שלהם, בצבעים החמים, האדומים. זה בדיוק מה שאנחנו עשינו, הבאנו העתק הדבק של אותם אזורים במדבר, שהבאנו אותם לפה לבאר שבע. למעשה הגיעו אלינו עם סקיצות ועם רעיונות יותר מעובדים, ואמרו איך אנחנו בעצם מביאים את הרעיונות האלה לידי ביטוי. איך עושים בעצם פארק בעלי חיים, שבו יש בעלי חיים שהם לא יכולים לחיות בעצם בטבע, והם צריכים בית, ואיך הופכים את זה ליותר נגיש לקהל הרחב. לקחנו את הסיפור של החיות, לקחנו את התכונות החזקות והמיוחדות של החיות ובנינו איתם משחקים אינטראקטיביים שמתאימים להורים ולילדים. החוויה הופכת להיות חוויה אקטיבית. אתה יכול להיות נמר, להתגנב כמו נמר, לעוף כמו נשר, להתאפס כמו יעל ועוד 15 תחנות פעילות. מה שגם ריגש אותנו בפרויקט הזה זה בעצם היכולת לחבר בין חוויות לבין בעלי חיים. כי בסוף יש איזושהי תפיסה של מה זה גן חיות, והיום הדעות לגבי גני חיות הן מאוד מגוונות. ופארק בעלי החיים מדבר היום הוא לא גן חיות רגיל. תראה, בסוף אנחנו רוצים לעשות טוב. זה הבסיס שלנו. אנחנו מבינים שאם לא יעשה שום מעשה, המדעים שחוקרים את זה אומרים, חבר'ה, תוך 30 עד 50 שנה, בעלי החיים האלה לא יהיו יותר בטבע. ומתוך התפיסה הזאת, אנחנו באים ואומרים כזה דבר. אם אנחנו רוצים לייצר איזשהו סוג של שינוי, השינוי הזה יבוא רק אם אנחנו נצליח לאחד סביב הרעיון הזה של שמירת טבע ובעלי חיים, כמה שיותר אנשים. ואז אנחנו משתמשים בעצם בכלי הזה של המשחק כדי לקרב אותך לתוך עולמו של בעל החיים.
כי רק אם כולנו נתאחד ונתחיל לצעוק את העניין הזה, אז אולי נצליח ביחד לייצר שינוי. זה פרויקט יחיד במינו, לא נעשה כזה בארץ. זה פרויקט דגל לכל דבר, לכל מי שעשה. כל מי שנגע, כף ידו נגעה בפרויקט הזה, זה פעם ראשונה, זה ראשוני. פה ידענו מראש שהוא האתגר, הוא גדול מאוד, ידענו שהוא די מעניין, וידעתי שאולי זה יהיה הפנל שלי בתפקיד שלי בחברה, לפני שהוא עובר לילדים שלי, כדי לעשות משהו ייחודי, משהו שהוא, אפשר להגיד, הדגל שאני מסיים בו את התפקיד שלי. ללא ספק, גן חיות הוא מנוע שמביא קהל. וכשקהל מגיע לבאר שבע וכשקהל מגיע לנגב, אז הוא יכול להגיע לכאן ללילה, הוא יכול לישון כאן, הוא יכול לטייל כאן, הוא יכול לאכול כאן. וואו, זה היה בעצם המוטו שאני כל הזמן ראיתי אותו, כדגל שבאר שבע יכולה להתפרסם בעולם, שזה הגן השלישי בעולם, וזה לא פשוט להיות גן שלישי בעולם. זה אחת מהאטרקציות המדהימות שיהיו במדינת ישראל, בטח סביב בעלי חיים, בטח סביב חוויית ילדים ומשפחה. לדעתי, זאת חוויה שבעצם אין אדם בארץ לא ירצה לחוות אותה. כדי לחוש את זה צריך לבוא ולראות את המקום. ברגע שאנשים יבואו, הם יפעמו.